שלום לכולם, חזרנו בפרק השלישי של מיינקראפט. מה שלומכם? הנה, מה נשמע? נשים קבלסטון. יש לנו עץ. היום היה קשה. עבודות של חופש אינם כאלה עבודות של חופש. שעמוד. האמת חופש זה דבר משעמם אבל כיף, כי כמובן ולא עושים כלום בחופש, רק מחשב טלוויזיה ולפעמים גם יוצאים. לפעמים. בדגש על הלפעמים. לא משהו רציני. שמעו, הדבר הכי כיף בחוף. איזה דוחפי? הדבר הכי כיף. שנייה, צריכים ללכת, יש בעיה התחברותית, שנייה. טוב, חזרנו. אז שמעו, זה דבר כיף אבל גם משעמם, כי לא עושים כלום כמעט. טוב, יאללה, בוא נלך להשיג קבלסטון. ולך לחצוב. קודם נוכל, ואז נשיג קבלסטון. שנייה, יש בעיה. טוב, הנה עשינו פיקאקס. מקושי בעברית. ניקח אור. שכחתי לקחת טיפיגים, שנייה אני חוזר. נחצוב. יאללה, נחצוב. נעשה בה... אפשר לעשות... כן, אפשר לעשות גם עיקוף. כן, יופי. יאללה. לחציבה הלכנו. אפשר. האמת, מיינקראפט זה דבר כיף אבל גם טיפה משעמם. כי כמעט ולא עושים דבר מיוחד, ממש מיוחד זה כיף, אבל לרוב כיף. לחצוב וזה. הדבר הכי מצחיק שאפשר להיות במיינקראפט, פעם אחת ראיתי סקלטון, פעם אחת ראיתי, לא מצחיק, ראיתי שלוש קרבות סקלטונים. סקלטון פוגע בסקלטון, ואז סקלטון השני פוגע בו, ואז הם רבים. אז צריכה ללמד, ואז אני פוגע בשני, ואז יש לי הרבה זה, יש לי הרבה עצמות וזה. מיינקראפט זה דבר... איך להסביר את זה? דבר כיף, זה דבר נהנה, ומי שלא מכיר אותו חושב שזה סתם עוד משחק מטומטם. גם אם בטח חשבתי ככה, ועכשיו אני יודע, עכשיו אני כבר חצי שנה משחק בזה, בערך חצי שנה משחק בזה, ואני יודע שזה משחק ממש כיף. הדבר הכי מוזר במיינקראפט, שיט, מנהרה. איירון. אני אראה כאן שנייה את המקום. גולד. וואו, נתתי לנחרד נטוש. וואו,
כמה גולד, כמה משאבים. או שיט, גריפר. איך אנחנו עולים עכשיו? שנייה. הנה. נשים בלוקים וכמדרגות. נשים בלוקים. מביא חרב. מערה, המכרה נטוש, שזה המקום הכי טוב למצוא במשאבים. יש בו את הכל גולד, יש בו כמעט את הכל, חוץ מדיימונד, דיימונד קשה למצוא שם. נעשה חרב מאבן. שנייה, צריך מקלות. נעשה מקלות, נעשה שתי חרבות. מדיח קצר להכנת חרב. ככה עושים חרב. טוב, יאללה, נלך לחצוב. שנייה. נעשה עוד לפידים. יאללה. למחצב יצאנו, איירון מצאנו, ואולי גם דיימונד נמצא שם. שיט, נגיד. תמות. תודה רבה. שנייה נהיה את המקום. יש כאן ספאונר. לא קרוב לכאן כי יש כאן הרבה זומבים. שנייה. נלוק. לא, איפה ספאונר? פחם. הרבה פחם. נעשה עוד לפידים. שנייה, יש לנו בעיה טכנית. שנייה, אנחנו חוזרים אליכם. טוב, חזרנו. או שיט, גריפר. וואו, תראו כמה פחם יש. שאני אחפש קצת איירון. איירון, הנה איירון, הנה איירון. זה פחם. טיפה פחם. וואו, הרבה פחם. כמה פחם. תגידי את העוד. טוב, שנייה, אנחנו רק טוב, אחרי שזה שנכתוב את הפחם נגמור.
דבר אחד אחרון. אני רוצה להראות לכם משהו שבניתי בזמן הפנוי. לא זה. זה הסודות של אח שלי. הנה, ראיתי של פחם. אחד לאחד, אותו פרופורציה. פרצוף של זה. בניתי את שתי התיבות ואח שלי בנה את החזיר. אז זה יפה, עשה ממנו בית. תסתכלו. רק כאילו אני בקרטיב ולא בסבייבל. קצת מוזר. באמת קצת מטריד, זה יותר נכון להגיד. יהיה זנב. הוא עושה כאן בריכה. לא שמתי לב לזה. טוב, יאללה, תעשו סאב, סאבסקרייב ותנו בלייק. להתראות.